התשובה לכך בעצם מתחלקת לשניים. היה ואת עובדת פחות מחצי שנה, ניתן לפטר אותך כאשר הינך בהיריון, ובלבד שהסיבה שבגינה את מפוטרת היא לא העובדה שאת בהיריון. זאת אומרת, שאם את סוברת שהסיבה לפיטורים שלך היא רק בגלל עצם היותך בהיריון ולא מעבר לכך, את בעצם יכולה לתבוע את המעסיק שלך מחמת אפליה בהתאם לחוק שוויון הזדמנויות בעבודה. היה ואת עובדת מעל חצי שנה ובעצם המעסיק שלך מעוניין לפטר אותך, הוא לא יוכל בכזאת קלות לפטר אותך, הוא צריך לפנות לממונה על עבודת נשים ולקבל אישור לעצם הפיטורים שלך. היה והוא לא יעשה כן, הוא יהיה צריך לשלם פיצויים, אחד. שתיים, היה והוא יעשה כן, עדיין הממונה על עבודת נשים תצטרך לבחון את שלל הנסיבות שהוא ציין בבקשה, מדוע ולמה הוא בעצם רוצה לפטר אותך. אם הסיבה לכך נעוצה בגלל התפקוד הלקוי שלך או בגלל קשיים כלכליים, סביר להניח שהממונה על עבודת נשים תיתן את האישור לפיטורים שלך. היה ולא, והיא תראה שבאמת הסיבה נעוצה בגלל עצם היותך בהיריון, אזי היא לא תאפשר את הפיטורים. משכך, היה ואת נמצאת באיזושהי סיטואציה כזאת בעייתית, אני חושבת שנכון לך לפנות לעורך דין שמתמחה בדיני עבודה, ובכל מקרה, שיהיה לך בהצלחה.